חג שמח לכולם. ידוע הדבר, בחג הסוכות יש מעלה מאוד מאוד גדולה לתת צדקה בחג הסוכות. למה? כי ברוך השם אנחנו יושבים בסוכה שלנו, אוכלים ושותים במשפחה, בשר, יין וכל מה שאוכלים ושותים, ובחוץ יש הרבה אנשים עניים שאין להם מה לאכול ואין להם מה לשתות לחג הסוכות. וידוע ומפורסם שאחד מהדברים שיכניס לך הרבה הרבה ברכה הביתה, לסוכה, למשפחה, לילדים, זה מעלת הצדקה דווקא בחג הסוכות, כדי שלאנשים אחרים יהיה להם מה לאכול ומה לשתות. אומר הקדוש ברוך הוא לכל אדם, אתה תשמח את הבנים שלי, אני שמח את הבנים שלך, אני שמח אותך, אני ודא שיש לך שלום בית, אני ודא שיהיה לך בעזרת השם עוד בנים ובנות, יהיה לך פרנסה בשפע. ובחג הסוכות אומר הזוהר הקדוש בפרשת אמור, שצריך לשמח את העניים בחג הסוכות. ועוד לפני שהאדם יושב בסוכות ודואג לעצמו, קודם כל ידאג לאחרים, יזמין אליו עניים הביתה, שיגיעו אליו הביתה לאכול איתו, שיהיו איתו. וידוע דבר שבזוהר הקדוש אומר שהחלק של האושפיזין הקדושים זה החלק של העניים, לכן אם הוא לא מזמין אליו עניים לחג הסוכות, אז הזוהר הקדוש אומר שהאושפיזין, אברהם, יצחק ויעקב, הם קמים והם אומרים סורו נא מעל העולה האנשים הרשעים האלה, ויצחק אומר הוא בטן רשעים תחסר, ויעקב אבין אומר פיתחה אכלת תקיינה, ושאר האושפיזים אומרים כי כל שולחנות מלאו כי צועה בלי מקום. שם ישמור, זוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי אומר שהאבות הקדושים, תראו איזה דברים קשים הם אומרים על מי שלא מארח אצלו עניים בסוכה. ואם חושש, מה נעשה אם אנחנו עכשיו לא יזדמן לנו להביא עניים עכשיו לחג הסוכות, לא נמצא או לא משנה מה, לא מסתדר, כן מסתדר, במיוחד במצב של היום, אומרים חז"ל שהאדם ידאג להפריש את הצדקה הזאת, כל אחד כמו שעולה הסעודה הזאת, ויקדיש את הצדקה הזאת לעניים, שיחלק אותם, ויכוון שהצדקה הזאת הולכת דווקא לעניים, כביכול שיהיה כנגד האושפיזים, אברהם, יצחק, יעקב וכדומה. סופר על רבי חיים מצאנז, קודש קודשים, שידוע דבר העבודה שלו בחג הסוכות היה נטו לתת צדקה. הוא היה עני מרוד, אבל היה נותן צדקה בכל כוחו, היה נותן את הצדקה עד ממש, עד השקל האחרון שלו. וכתוב שהבן שלו יום אחד בא אליו ואמר לו, אבא, לא ראיתי שכתוב בספרים הקדושים שאדם שאין לו כמעט שום דבר צריך לתת צדקה. אמר לו, אבא, תדע לך, אתה רואה שאין בי לא תורה, לא יראת שמיים, לא שום דבר, עד שיש לי נקודה קטנה של צדקה, גם את זה אתה רוצה לקחת ממני? תראו איזה ענווה, אדמור מצאנז, קודש קודשים. ולכן בלילה הקדוש הזה יושב האדמור מצאנז ואומר, ריבונו של עולם, כולם דואגים לסוכה שלהם, לשים את כל הקישוטים, שהכל יהיה נאה, שהכל יהיה יפה, ובאמת צריך לעשות את זה, זה כלי וענווה, הוא אדם משתדל שהסוכה שלו תהיה הסוכה הכי יפה שיש. אומר האדמור מצאנז, ריבונו של עולם, אני יושב פה בסוכה ואני מסתכל שהצדקה זה הנוי של חג הסוכות שלי, זה הנאה שיש לי בחג הסוכות, לוודות שיש לאנשים אחרים לאכול. אז בעזרת השם שנזכה כולנו, שנזכה שהשבעה אושפיזין ייכנסו לנו לתוך הסוכה ויברכו אותנו בברכות טובות בעזרת השם, ונזכה לשלום בית ולפרנסה בשפע וגאולה שלמה ומשיח צדקנו. ובעזרת השם, זכות הצדקה שאנחנו נותנים בסוכות, הקדוש ברוך הוא, כל מה שאנחנו נעשה, נשכיל ונצליח.